אז הרבי משור תוקוף, כן, הוא הגיע, הלך בדרך עם החסידים שלו. ואז אחד החסידים אמר לו לרב, יעבור דרכנו עם החסידים, אשתי תשמח מאוד. אמר לו, אין לנו הרבה זמן, אמר לרב, 10 דקות, זה חסידים, הם מתארגנים זריז. סיפרתי לכם מה ההבדל בין חסידים לבין ספרדים במירון, כן? אתה יודע, הספרדים קבל צלחת קיגל במירון, הסתבך לו היום. רגע, תחזיק את הצלחת שנייה, קח את הכובע שנייה, איך אני אוכל את זה עכשיו? רגע, אני פה, אני בעמידה. איך אני אוכל? אשים את הכובע פה, והצלחת פה, הוא מסתבך, כולה צלחת. חסיד תוך כדי הליכה, אומרים, לא, טוב, היה חזק ביותר, תוך כדי הליכה, כן. יש לו רוגע לך מצד ימין, יש לו מלך סלי עם הכיס שמאל, ומלא מזלגות כאן מסודרות לפי הסדר, חבל בן, ויש לו קיגל בצבא, אתה יודע, ככה, ללשנושים, אבל אדם תודה, חבל הזמן. ספרדי מסתבך, כולה קיגל, תחזיק את המקבט, איפה אני אוכל פה שנייה, חכה לי פה על המחיה, הרגע אני אשב, יעמוד, לא צריך לעמוד, הכל בסדר, כן. בקיצור, מסתדרים יפה. והנה, מוריי ורבותיי, חסידים בשניות מרימים אירוע, בשניות. זה יודע מה שמעבתי, שאז הוועדה של מירון, שהייתה ועדה של מירון, לא השנה הזאת, שנה שעברה, בתשפ"ב, הם אמרו שהם סידרו את השטח, מה הם עשו? פירקו את הפרנצ'ס, זה מה שהוא, כן, שנה שלמה, חסידים בשבת רגילה, מפרקים פרנצ'ס, מרימים פרנצ'ס, מפרקים את הסודני שפירק את הפרנצ'ס, ואחרי זה יושבים עליו בטעות, הם מרימים פרנצ'ס, יושבים פרנצ'ס, זה הפקה רצינית, זה בשניות, השתבח שם עולה, טוב, בקיצור, רבי ישראל, ממשיך הלאה, טוב. בגלל זה הם רוצים את החרדים לצבא, אמרתי לך כמה פעמים, למה רוצים את החרדים? רוצים את החסידים. הרמטכ"ל עשה סקר, הוא לוקח סיר צ'ונט בליל שישי, שם אותו בעזה עם ווייז לכיוון הסיר, הלכה עזה בלילה אחד, כן? חסידים יוצאים למבצע, לשבת לקום. כן, פשוט שבל ערבי, לשבת לקום, לשבת ואין כלום, זהו, נגמר הסיפור, כן, חבל אחד מה. חסיד יושב על ערבים, גרדים אותו חצי משפחתם, נגמר הסיפור, כן? הם רוצים את החסידים, חבל הזמן, הם רוצים את החסידים. והנה, מוריי ורבותיי, שימו לב טוב, ממשיך הלאה. מה שלא יהיה, בקיצור, שימו לב טוב. בקיצור, הולך, אז הרב אמר לו, אני מאשר, אין בעיה, אני אלך לבית שלך לאכול, השארתי את הנקודה. מאשרים את הנקודה, באים לבית. הרבנית שמעה, אשתו של אותו חסיד, של אותו אברך, שהרב מגיע, וואו, הרב מגיע, זו עוצמה. אז היא הכינה אוכל, של אשכנזים, עד כמה שאפשר לקרוא לזה אוכל, כן? היא הכינה אוכל, היה שם קרקרים, משהו של משהו עם סומסום, זה כאילו היה סומסום לכבוד המאורע, חבל הזמן, וגם זה לא נשפך הקמח מהקרקר. בקיצור, הביאו קרקרים אחרי הבר מצווה של החזוניש, לא מהבר מצווה של החזוניש, אחרי זה, טוב. והנה רבו ישראל, שמו שם קרקרים, והיא שמה שם גם עוד קרקרים, והיה שם, חבל הזמן, היה שם כמובן, הכל נפח אחרי הפסח, תש"ב, בקיצור, חבל הזמן, היה שם מגוון של קרקרים. בקיצור, דברים טובים, היה שם דברים טובים, כן, מלא כל מיני פיקנטיקה של קרקרים וקרקרה, היה שם דברים יפים, כן, והיה גם דגים מלוכים, וגם גבינות, אתם יודעים, של אשכנזים אין להם בעיה, כן, בסימן פ"ז, הרמ"ו מקל בזה כידוע, עד התזרם והשח אומרים שמעשים בכל יום, שאצלנו בשר ודגים חופשי, כן? ובינתיים אין להם צרעת, כן? אין להם צרעת, בינתיים יש להם דירות, כן? הספרדים לא אוכלים, יש להם, כן? אין להם צרעת, כן? גם אין להם דירות גם. בקיצור, אבל לא משנה, מה שלא יהיה. כתוב בגמרא מסכת פסחים פ"ז, לא פ"א, עמוד ב', שאדם שאוכל בשר ודגים זה קשה לדבר אחר, ודבר אחר זה צרעת. אז בית יוסף בסימן פ"ז אומר שכבר התבהר בסימן קע"ד שאסור לאכול דגים וחלב משום סקנדה. פותחים סימן קע"ד, זה לא כתוב, מה כתוב? לא כתוב, מה כתוב? על דגים ובשר. אומר דרכי משה, התערב לבית יוסף, בשר וחלב. במקום להגיד דגים ובשר, הוא אמר דגים וחלב, התערבב לבית יוסף, בשר וחלב. ולכן אומרים שזה טעות סופר, ולכן מותר לאכול דגים וחלב, אבל הספרדים אומרים, יצא הדבר מפי המלך. מן מלכי רבונו, המלך זה הבית יוסף, מרן הבית יוסף והמלך. אמר, נגמר, אמר שאסור, אסור, נגמר, סבור. לכן לא אוכלים את זה. הרב משאש, יש לו קצת קולה בעניין הזה. הוא אומר שזה באמת טעות סופר, ויש מדי שזה דיוק מרן. חן הרמש"ש אומר שמי שרוצה להקל בזה בדגים וחלב, גם ספרדי יכול להקל. ועוד כמה, יש ספר שנקרא נימוקי הלוי, הרב חגי הלוי, מי שמכיר אותו, אחד מתלמידי החכמים הגדולים בבת ים, כן? תראו שתשובה להקל בעניין. ובכל אופן, וכל הפוסקים האלה, כל הפוסקים הללו, שהם אומרים שימשל לדי גמרן, אני גם בעבר כתבתי איזה תשובה על זה גם, הפשטות שיש דיוק במרן שזה מותר. מרן כתב, כל הבשר מותר לאכול בחלב, אסור לאכול בחלב, חוץ מבשר דגים וחגבים. כן? חוץ מזה, מרן כתב פורש שמותר, אלא מה צריך להגיד? שמרן כתב מותר מדין מה? מדין מה? מדין דינה, אבל סכנה יש.
זה קשה להגיד את זה, אבל מרן יכתוב לי ככה לבלבל אותי ולהגיד לי שזה מותר בלי סכנה, אבל שזה לא הזמן. אני אגיד צריך בו ישראל, צריכים לדבר על זה, אבל בכל אופן, מה שלא יהיה, חילו שם דגים וחלב, היה שם שפע, חבל הזמן, שמו שם, עיר, שמה שם כפילטה פיש לא עליכם, וכל מיני דברים כאלה, אתה יודע, לא חיוניים, למידה למדי. כן, גם הגזר של הכפילטה פיש, אתה יודע, זה לדר, זה לא גזר, אתה יודע, מרוב שהוא, זה כמו גומיה כזאת, זה מרוב שהוא, אין בו כלום, זה לדר, זה פשוט לדר מאושן, שמו זה ככה, והיה שם שפע, מה זה, טונות, ולקרדה, קיצור, היה שפע, שפע. והרב המכנס, הוא היה כזה שולחן מלא, מלא בשפע, הוא יושב, ואז הוא שואל, ווסן טרחצן זויכר זן טרחטן דמוכטן דבלנדר? הוא לא, יו, יש בלנדר. אבל מה הרב צריך בלנדר? מה בלנדר? טוב, רב אמר, כנראה שהרב רואה על פי הקבלה, שצריך גם בלנדר. טוב, לקח בלנדר את המערבל מזון, ולקח את הזיתים, היה שם זיתים, שם בפנים. מלפפונים, שם בפנים. דג מלוח, שם בפנים. קרקרים, שם בפנים. עוד קרקרים, שם בפנים, ועוד כל מגוון הקרקרים, שם בפנים. טונה, שם בפנים. טחינה, שם בפנים. ערבב את הכל. עם הגבינה, והדגים, והמלוח, והמתוק, והחמוץ. יש להם גם את הסלט הזה של גלידה חמה. וולדוף, וולדוף. גלידה חמה. יש כזה מלון גם, אחלה מלון, וולדוף, כן? יש להם את הגלידה חמה הזה ככה, זה חמוד כזה. כאילו את הוולדוף, זה מאוד יפה, כן, מאוד טעים. זה טעים, מאוד אוהבים את זה, הג'ירפות וזה, מאוד אוהבים את זה. כן, זה ככה, חולים על זה בספארי. בקיצור, לא משקר, חווה הבא, כן, זה דברים יפה, מאוד טעימים ומאוד חזקים. חווה הבא, כן, וולדוף, לא, באמת זה טעים, אני לא טעמתי את זה, אבל זה נראה לא טעים. בקיצור, בוא נראה. וולדוף, היה שם גם, לא גל את זה כבר בשרי, זה בעיה. בקיצור, זה היה חלבי ודגי. והיה שם כל מיני מקבץ, והוא טחן את הכל. אמרו לו, רבי, מה העניין? למה הרבי זה? מה זה כל הסבתוחה הזאת? אמרו לו, בא קציצות, נהיינו סבתוחה, מה הולכים? אמר להם, הרבי צנטרחה. שהיא שמעה שאני מגיע לבית, היא טרחה. היא הכינה גם גבינות, וגם קוטג'ים, וגם לקרדה, וגם וכולי וכולי. אני רוצה להראות לה שאני אכלתי מהכל, היא טרחה על הכל. לכן אני עושה בבלנדר, שהיא תדע שהתאמתי מהכל. ודרך אגב, זה מאמר מוסגר. חבר שנשואים ואלה שהתחתנו גם שידעו, אם בן אדם בא הביתה, אז אשתו הכינה לו ארוחת אדמה ועוף ואורז. אז אל תראה רק מה שהכינה לך, תראה איך היא טרחה על זה. גם אנחנו כאן במגילת רות בסייעתא דשמיא, שנעמי הביאה לרות, הביאה לה לאכול, אז מה כתוב שם? ותרא את אשר ליקטה בשדה. ותרא את אשר ליקטה בשדה. מה זה כאן? לא כתוב מה שהכינה לה לאכול, אלא את אשר ליקטה בשדה. מה זאת אומרת ליקטה בשדה? היא לא ראתה את האוכל שהביאה לה, היא ראתה את המאמץ של האוכל, זה חזק ביותר. בן אדם בא הביתה, הוא מגיע הביתה חביבי, אתה רואה את התפוח אדמה מחייך לך, את העוף, את התבלינים, אתה צריך לראות את השעה, שעה וחצי שהיא ישבה על זה מהבוקר, והיא חזרה מוקדם, והיא הגיעה להכין, ותרא את אשר ליקטה בשדה, זה יסוד גדול, לא להסתכל מה קיבלת בצלחת, אלא לראות כמה אנשים השקיעו בשבילך ולכבודך, זה יסוד גדול בשלום בית, בעזרת השם יתברך. מי שלא נשוי, שיגיד את זה בינתיים לאבא שלו, אולי עדיין יש תקווה. בקיצור, נמשיך הלאה. טוב, אני ממשיך הלאה, אפשר כי יקר, אהוב ליבי. טוב, אז הרבי אמר, שאלו את הרבי, למה אכלת בכל זה ככה בכזה סבתוחה? זאת אומרת, פשוט מאוד, פשוט מאוד. רוצה ליהנות מכל מה שהרבי צן הכינה, ועד הרבי צן טרחה, שהיא תשמח. שיצא החוצה, אמר לגבאי, בוא לכאן. אל תאמין למה שאמרתי. זה לא הטעם האמיתי. לא, ככה לא אוכלים. לבוא לאורח, לאכול בלנדר, זה לא דרך ארץ, זה לא מתאים. אמר, אז למה הרבי עשה את זה? הוא אומר, אגיד לך את האמת, כשנכנסתי, קיבלתי תאוות האכילה. השם אשכנזים שזה תאוות האכילה שלהם, כן? כי זה כן. קיבלתי תאוות האכילה, כן? אתה יודע, הספרדי הולך לספארי, רואה את הפרות, אומר, אך, אני הייתי רעב, אתה יודע, אתה מגיד, מוכר רואה מלחמת שברים, אומר, אך, למה עכשיו, למה עכשיו, כן, כן. בקיצור, מה שלא יהיה, מה שלא יהיה, הוא רואה ככה את העניינים. הוא אומר, קיבלתי את אהבת האכילה, קיבלתי את אהבת האכילה, נו, אז הוא אמר, אני רמתי, אני חייב לשבור את אהבת האכילה, איך אני אשבור את אהבת האכילה? הזית לבד הוא מאוד מאוד טעים, מלפפון לבד הוא מאוד מאוד טעים. הגבינה נחמדה, וגם הקוטג' אחלה, וגם הקרקר עם כל הצחוקים זה נחמד דווקא. אבל כשאתה מערבב את כולם ביחד, זה נהיה חתיך איזה גועל נפש. נכון או לא? כשאתה מערבב את כולם ביחד, זה נהיה לא טעים בכלל. זה נהיה תפל, שזה עוד מה שאתה מבין.